תבואי אליי הלילה, כבשים כבר יבשו בחצר, מלחמה שאף פעם לא די לה, היא עכשיו במקום אחר. וכבישים שווים בלי הרף, לבדם כסוס בלי רוחבו, והבית נסגר בערב על הטוב והרע שבו. וידענו היטב כי הגבול הוא קרוב ואסור לנו שם. אבי התפלל ויחולו הארץ וכל צבאם. צבא והארץ הפילו, עוד מעט וחווה האור. המצווה בשמיים התחילו, שוב השניים צריכים לגמור. תבואי אליי הלילה, כבשים כבר יבשו בחצר, מלחמה שאף פעם לא די לה, היא עכשיו במקום אחר. בוקר טוב לכם גבירותיי ורבותיי, 10:30 וכמה דקות. מה שלומכם? ובוקר טוב לדוקטור שוקי וולפוס בר אילן. טוב, ניר. הכל בסדר? איזה כיף להיות פה. נכון? היום אנחנו מתחילים ראשונה בסדרה של תוכניות שמשלבות מדע ומוזיקה. מדע ומוזיקה. מדע ומוזיקה. ובטח לא תתפלאו שהתוכנית הראשונה תהיה סביב האורח הקבוע בחיים שלנו. איך שנייה חושך, כמובן כשאיך שנייה אמצע חודש הוא לגמרי פה, קודם הוא זורח, אחר כך הוא גורע, אנחנו מדברים כמובן על הירח. הירח, אנחנו אומרים ירח, בוא נתחיל מהרצון של בני האדם. בוא נעוף לשם. בוא נעוף.
יש לי הפתעה בשבילך. כן. שים לב לאורח הבא בתוכנית שלנו. אהוב, מוכשר, מקסים ונדיב, וכשהוא קורא אלתרמן, אין כמוהו. קבל. נתן אלתרמן, ירח. גם למראה נושן יש רגע של הולדת. שמיים בלי ציפור, זרים ומבוצרים. בלילה הסהור מול חלונך עומדת, עיר טבולה בפחי הצרצרים. ובירותך כדרך עוד סופה אל הלך, והירח על כידון הברוש. אתה אומר, אלי, העוד ישנם כל אלה? העוד מותר בלחש בשלומם לדרוש? מאגמיהם המים ניבטים אלינו. שוקט העץ בעודם עגילים, לעד לא תעקר ממני אלוהינו, תוגת צעצועיך הגדולים. וזיכרוני הראשון, אם יופייך אינו מטעה אותי. משליך גיטרה ואבי עליי צורח. ואמי אומרת זה, החוטא שלי, ולוקחת אותי לטיול מנחם מול ירח. וזיכרוני השני עם עינייך אינן מטעות אותי. עוזב את הבית אל סיכוני הזמן. כששאלתי אותך האם תהי לי לעולמים, ענית תביט לירח, שם יש כבר אדם. ואחרי שנה שכרנו חדר מול ירח, מתחיל לנגן בבר קודר ברחוב המסגר, והם צעקו תורידו את הנמוך עם הטוקסידו, ורק אחד אמר ילד ילד עוד תוריד את הירח בשבילם. הייתה תקופה כזו שהאושר בא בזעם, צחקנו מהכל, שרפנו את מה שבא ליד. לא נשאר לנו אלא לחבק את הצער, להגיד אתמול היה טוב, אהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, וגם מחר. קשה לי להתרכז כי יופייך עוד מהמם אותי. קשה להגיד חבל לא לומר אולי. במקום זה אני רוקד וצועק לירח רד, ומאשים את העולם בכאביי. ולפעמים אני שוכח איך התחלתי מול ירח. כשאתה שוכח, כן, אתה מסכן, יש גשם בשמיים, אין ירח בינתיים, וכשיצא נלך ביחד עד שנעלם. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב,
אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. פעם ראשונה בחיים שלי שאני עושה את השיר הזה. מדהים. אהבת? מאוד. תודה רבה. גם אני חושב שאם לא מתאהבים בשיר כשעושים אותו, אז חבל. שמעו שאתה מאוהב נכון? כשאתה שר. אני מאוהב בשיר הזה. דוקטור שוקי וולפוס, אוניברסיטת בר אילן, מה נשמע? מצוין. נתחיל בצורה הכי, אמרנו, fly me to the moon, כן, ומסתכלים על אז הירח. בוא תן לי לספר לך. כן. מה, מאז ומעולם, כן. אנשים הביטו לירח, אוקיי. ראו משהו קסום, אהה. ותמיד האנושות רצתה להגיע לשם. אז אם נסתכל כרגע על התמונה שיש לנו כאן במסך, Right. זה הפרויקט של ארתמיס, שעכשיו בזה הרגע מתנהל על ידי נאסא. עוד פעם, תגיד, מה זה ארתמיס? ארתמיס זה שם של איזה אל יווני ששלט אוקיי. בציד ובכוחות הטבע וזה. ארתמיס זה הפרויקט שיש לו מטרות חדשות, כן. חברתיות ומדעיות. חברתיות, זה מה, זה חללית לירח? טיל לירח טיל. שנושא חללית לירח, כן. פרויקט שתפקידו להנחית רובוטים ואנשים על הירח, אוקיי. והמטרה המדעית העיקרית שלו זה להקים שם עמדת זינוק לשאר החלל. מהירח אפשר יהיה לזנק למאדים והלאה. למה? כי אבל הירח יש- יותר קרוב אלינו, כי הוא יותר... כי אנחנו לא שם מכירים אין אותו קצת? אטמוספירה, ומשם כבר השחרור מהכבידה יהיה קל יותר. יש הרבה סיבות. אבל יש גם מטרות חברתיות. להנחית על הירח את האישה הראשונה בהיסטוריה, ואת האדם הצבעוני הראשון בהיסטוריה. מה, עד עכשיו עוד לא היה לא. אסטרונאוט שחום לא. אור? אז בואו נראה את מה היה עד עכשיו, כן? אז אוקיי. אנחנו כמובן רואים בתמונה את הנחיתה המפורסמת של אפולו 11 עם ניל אמסטרונג, מייקל קולינס. רגע, אבל היו נחיתות קודם. כן. למה הנחיתה אז הזו רגע, כל כך מפורסמת? היא מפורסמת כי זו הפעם הראשונה שהאדם נחת וצעד על הירח. קודם הם לא צעדו. עם המשפט המפורסם, צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. צעד ענק לאנושות, כן? אז מה היה קודם? אז בשנת 59, לונה 2 נחתה, אפשר להגיד. הרוסים. נפלה על הירח. הרוסים. הרוסים, אוקיי. כן. מיד אחר כך, קצת יותר, בשנת 66, לונה 9, נחיתה מבוקרת, נחיתה רכה ויפה, ולונה 10 נכנסה לסיבוב סביב הירח, למסלול אורביטלי מקיף, ואז הגיעו אפולו. האמריקאים לקחו את התחרות, ובשנת 68 עד 72, פרויקט אפולו, עם הנחיתה הכי מפורסמת של אפולו 11, שם. אם אנחנו מסתכלים מאז ועד היום, 24 אנשים ביקרו בירח והשאירו שם את חותמם. ממש פיזית הלכו על הירח. בני אדם פעם הגיעו ראשונה, לירח. אפולו 11 ב-68. כן, פעם ניל ראשונה. אמסטרונג והחברים. הם פתחו את ההיסטוריה. אבל מעבר לנחיתות האלה, היו בסך הכל 134 שיגורים בין המדינות ששיגרו, ארצות הברית, 57, ברית המועצות, 58, רוסיה, ברית המועצות, סין 8, יפן 5, הודו 2, אנחנו 1. לא כל כך מוצלח. בתוך כל השיגורים האלה יש כמובן מוצלחים ופחות מוצלחים. בראשית אחד שלנו היה ניסיון פחות מוצלח, כן. אבל ב-25 מה הולך לקרות? לא זוכר. בראשית 2 הולכת לנחות שם. ברצינות? והפעם אנחנו נצליח. מה נדפק בפעם הקודמת? משהו במנועי רכב הנחיתה, ואז במקום לנחות הם נפלו, התרסקו. אבל העתיד עוד שם, ובעשור הבא צפויים עשרות אם לא מאות שיגורים של כל העולם, ואנחנו ביניהם מעצמות החלל. מה השיגעון הזה להגיע לירח? זה הרי השקעות הון תועפות. אז אחד, כדי להבין טוב את היקום. אם נבין את הגרם שמיים הקרוב אלינו ביותר, כנראה גם נבין יותר טוב את היקום. 2, זה התחום שאנחנו מסתכלים בו היום. זה מדע עם הדברים הרכים יותר. עם האומנות, עם הסקרנות, עם הרצון לכבוש, עם הרצון להצליח, עם הרצון לזנק. כל זה, לצאת מהטריטוריה שלנו, מכדור הארץ, אז הדבר הראשון הוא הירח. ובואו נעבור הלאה, בואו נסתכל איך בעצם הירח נראה לנו, בני האדם. אז כשאנחנו מביטים אל הירח, הנה יש כאן תמונה
שהיא תמונה כמובן שצולמה בטלסקופית, ומראה את כל היופי הזה של הכדור הזה שנקרא ירח, אבל אנחנו, בני האדם, בדרך כלל לא רואים אותו ככה. אנחנו רואים אותו תמיד, או רוב הזמן אנחנו רואים אותו קצת חסר, קצת נלקח ממנו. אז יש לנו, אנחנו קוראים לזה מופעי ירח. יש מולד הירח, יש מילו של הירח בשפה העברית, שזה הירח המלא. ובואו ננסה להבין איך זה קורה, למה זה קורה. אז בואו נלך הלאה ונסתכל כאן על הסרטון הזה, ואנחנו רואים כאן את הירח סובב סביב כדור הארץ. הנה כדור הארץ, ואם נעצור לרגע את הסרטון, עצרתי בנקודה מסוימת. כאן אנחנו רואים, השמש באה מכאן, מאירה את כדור הארץ, ומאירה גם את הירח. הירח עצמו לא זוהר ולא מאיר. מה שאנחנו רואים זה את החזר קרינת השמש ממנו. כלומר, השמש פוגעת בפני הירח, והירח מחזיר חלק מהקרינה הזאת, חלקה נקלטת על פני כדור הארץ, וזה מה שאנחנו רואים. סדר לי רגע, אפילו עם הידיים ככה, איפה השמש, איפה הירח, איפה אנחנו. אוקיי, אז השמש, בואו נניח בהתאם לתמונה הזאת, השמש שם רחוק, הפרוז'קטורים שאנחנו רואים כאן, זה כדור הארץ, והירח מקיף ומסתובב. לא באותו מישור, הוא לא חוסם, כי אחרת היינו מקבלים ליקוי חמה או ליקוי ירח. כל הזמן. כן, זה לא באותו מישור, אבל אנחנו רואים את ההחזר, כלומר, אם עכשיו השמש מאירה את הירח פה, אז אנחנו רואים רק קצת, רק טיפה. הנה כאן אנחנו נראה בנקודה הזאת. השמש מאירה את הירח, ואנחנו רואים רק את הפיסה הזאת המוארת של הירח. כל מה שנמצא מאחור מוצל, ולכן לא נראה. והנה כאן תמונה בהגדלה של מה שרואים בנקודה הזאת. ואם אנחנו נמשיך לרוץ, אז הנה הירח מתמלא, כי בדיוק בנקודה הזאת הירח עכשיו נמצא מאחורי כדור הארץ, אז כשהשמש מאירה אותו, אנחנו רואים את מלוא הכדור חוזר אלינו. באמצע החודש. אמצע החודש העברי. וככה אנחנו ממשיכים להסתובב, ואנחנו רואים, הירח נגרע אחר כך, והירח מתמלא, והירח מתרוקן, והירח מתמלא, וזה מחזוריות שקורית פעם ב-29.5 יום בערך. אז אלה הם מופעי הירח. זה מה שנקרא מופע ירח, ואחד המופעים המרתקים הוא ירח מלא. למה? למה? כי אז אנחנו רואים אותו במלוא הדרו, ואז זה גם היה מאוד שימושי. אם נלך 200 שנה אחורה, כשהיה עוד רק הששיות, אז אם רצית לצאת החוצה, האור היחיד שקיבלת זה אור הירח והכוכבים. אז בליל ירח מלא, זה ליל קסום, זה נפלא. אז בוא נלך... אני רוצה רגע לקרוא לך בנקודה הזו שיר, אתה מרשה לי? הצופים שלנו יוכלו לראות אותו על המסך תכף. הוא נקרא ירח מלא ופרידה הקטנה. פרידה? כן. טד יוז, משורר בריטי, יוצא מן הכלל. הוא אומר ככה, ערב קטן קריר, שאני אצטמק לנביחת כלב וקשקוש דלי, ואת מקשיבה. כור עכביש, דרוך לנגיעת הטל, דלי מורם, דומם ומלא עד שפתו, ראי, שיפתה כוכב ראשון לרעד. פרות הולכות הביתה שם בשביל, קושרות לגדרות זרים חמים של הבל פה. יפה. קושרות לגדרות זרים חמים של הבל פה. נהר אפל של דם, הרבה גושים של סלע, נושאים זהיר זהיר חלב שלא נשפך. ירח! את קוראת פתאום. ירח! ירח! הירח נסוג מעט כאומן צופה נדהם ביצירה עליו, ביצירה המצביעה עליו נדהמת. יפה, נכון? קסים. ממש ציור. באיזה ירח תקופה? מלא, מתי זה נכתב? באיזה תקופה? סוף המאה ה-19. ירח מלא ופרידה הקטנה, טד יוז. ואת אלתרמן שמענו קודם, נכון? סיפר לי רוני סומק, שאחרי 68, כשהייתה נחיתה על הירח, משוררים כבר התחילו לכתוב פחות על הירח. למה? כאילו הקסם פג. דווקא כשכבשנו אותו, כן, השגנו כן. את היעד, אז כן. הוא פוגג. המסתורין סביבו. כן. ועובדה מעניינת נוספת, מדהימה, היא המשורר שרל בודלר, המשורר הצרפתי, גם כן המאה ה-19, שהציע להטיל איסור על משוררים וסופרים להשתמש במילים ירח
וכוכבים. גדול. נכון? כי זה הפך להיות כבר כי יש בזה, זה קל נורא לעשות מניפולציה והטעיה. אתה רוצה שנתחיל לכתוב לך שיר נהדר? תשמע התחלה של שיר נהדר. נו, ירח על תל אביב. פנטסטי. נכון, זה כבר שיר? אני כבר באווירה. ירח על תל אביב. נכון? לא עשיתי כלום. לכן בודלר אמר, אסור יהיה להשתמש לא בירח ולא בכוכבים. הצגת לי פה, ויש בזה משהו שזה נשמע מצחיק, כאילו, מצד שני, לך תדע, פתאום מישהו עשוי מאוד מאוד להתעשר מזה, גיסך. חכה שנייה. מה? חכה שנייה. תגיד. בואו נסתכל, עוד לא סיימנו עם מופעי הירח. סליחה. ימשיך כבודו. בואו נלך רגע למופע אחד מיוחד של הירח, שקיבל שם מיוחד. אנחנו רואים פה בתמונה ירח כחול. קיבל את השם בלו מון. אם אני זוכר מהשיר, זה משהו שקורה אחת בכמה זמן, נכון? כי באמריקאית אומרים, once in a blue moon. once in a blue moon, כן. זה משהו נדיר ביותר. אז בואו נסתכל רגע, מכיוון שירח מלא זה אירוע שחוגגים אותו למעשה, הוא קורה פעם בחודש. פעם בחודש? פעם בחודש. ירח מלא, כן. ירח מלא. בלוח העברי, באמצע החודש. אז מכיוון שזה אירוע כזה חגיגי, פתאום אפשר לצאת בלילה החוצה ויש תאורה. דרך אגב, בארץ מומלץ לעשות את הטיול בנחל חברים. כי מה? בליל ירח מלא. כי מה? מלא שם, לא צריך אור. אתה הולך באמצע הלילה, נפלא, הכל מואר. ברצינות, למה דווקא נחל חברים? כי שם אדמת חבר, לבנה. הבנתי, זה מחזירה את האור. פשוט אתה הולך מואר לחלוטין. אז בקיצור, באמריקה הצפונית... על זה נאמר, בשביל זה יש חברים. חברים. אז באמריקה הצפונית, כל כך אהבו את מופע הירח, שנתנו לכל מופע שם מיוחד. וואלה. למשל, המופע של ינואר נקרא וולף מון, כמובן. זאת אומרת, מופע זה הופעתו באמצע החודש מלא. כן, מלא. זה מופע. מופע ירח מלא. אז וולף מון זה הירח של הזאבים, היללות של הזאבים בינואר. בואו ניקח נגיד עוד כמה שמות, פה בשקף שמתי את כל השמות, אבל במרץ הירח נקרא וורם מון, ירח תולעת. מה זה ירח תולעת? אז כשהאדמה קצת מפשירה, התולעים מתחילות ללכת, והטריילס, העקבות שלהם, זוהרות בליל ירח מלא. כמו אצלנו בקיץ, החשופיות שהולכות על המדרכה ומשאירות את השובל שלהם. או נניח, באוקטובר זה Hunter's Moon. למה? כי כבר סוף הקיץ, הקוצים, כל השדות התרוקנו, ועכשיו לשואלים אין איפה להתחבא, ולצבעים אין איפה להתחבא. זה הזמן של הציידים לתת את המכה שלהם. לקחתי חזרה לבלו מון, זה איזה חודש, אבל נשאר לנו עוד מופע אחד, בלו מון. כן. אין לו חודש, לא נשאר לו חודש. זה אירוע כל כך נדיר, מכיוון שהלוח הלועזי הוא 30 או 31 יום, אז פעם ב-29 חודשים, פעם בשנתיים וחצי, איפה מורים בקהל? 29 חודשים, פעם בשנתיים וחצי בערך, יהיה לנו פעמיים באותו חודש ירח מלא. והמופע השני הזה של ירח מלא באותו חודש, הוא קיבל את השם בלו מון. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה, אצלנו בלוח העברי זה יכול לקרות? תענה אתה דוקטור, כן, לא יודע. לא, חד משמעית. כי הלוח העברי הוא לוח הלבנה. הוא מושתת על הירח. והלוח העברי הוא בין 29 יום או 30 יום כדי לפצות על ה-29.5. לכן אצלנו אין בלו מון, לא קיים מופע שני.
שוקי וולפוס, כמה זה יפה. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, אם אתם נהנים כפי שאנחנו נהנים ומסתקרנים כפי שאנחנו מסתקרנים, כן, כולנו יודעים משהו על הירח, אבל היום אנחנו עושים סדר, תצאו פה עם 4 תובנות. 4 תובנות שאחת היא המסע אל הירח. אגב, המסע אל הירח, אמת או... נגיע לזה, חכה, שמור את השאלה. שמור את השאלה. אני רושם לי שלא אשכח. שלא אשכח. ימשיך כבודו. השנה 98. אוקיי. אני במעבדה שלי, אוקיי. יושב ועובד ולומד וחוקר והכל, מקבל טלפון פתאום מגיסי. גיסי אומר לי, שוקי, תשמע, מציעים לי למכור אדמה על הירח. לקנות או למכור? מוכרים, אני רוצה לקנות, הוא אומר לי. הוא אומר לי, אני רוצה לקנות אדמה על הירח. 500 דונם על הירח למחירה. הוא שואל אותי, מה עדיף לדעתך? הצד המואר או הצד החשוך? נהיה לי פינק פלויד בראש, כאילו. בדיוק, מפינק פלויד זה בא, התקליט שלהם המפורסם, The Dark Side of the Moon. אני המום מהשאלה, וכמובן, כמו כל בני האדם, חושב שאכן לירח יש צד מואר ויש צד אפל. עכשיו בואו נבין מאיפה זה בא. לירח הוא סובב סביב כדור הארץ במצב שנקרא לוקט, במצב נעול. כלומר, אם אלו הם פני הירח, וזה גב הירח, הוא תמיד מפנה את הפנים אלינו. כשהוא מסתובב, הוא שומר תמיד להסתכל עלינו עם אותו צד. יפה מצידו. אז הירח, כל הזמן אנחנו על כדור הארץ, תמיד רואים את אותם פנים של הירח. דרך אגב, עד שהחלליות ביקרו את הירח, לא ראו את הצד הרחוק יותר של הירח. אבל מכאן באה הטעות. חשבנו שאם הוא מפנה את אותם פנים, אז זה תמיד הצד המואר. זה לא נכון, זה הצד שאנחנו רואים. כי כשהוא מפנה אלינו את הפנים, הוא מקבל שמש בגב. אז אין לו צד מואר וצד אפל, לא קיים דבר כזה. אצלו היממה פשוט אורכת 29.5 יום, לא כמו אצלנו. עד שהוא משלים סיבוב סביב כדור הארץ, הוא גם משלים סיבוב סביב עצמו. אז אני אמרתי לגיסי, תשמע, אני לא ממש יודע, נראה לי שיותר קל לחמם מאשר לקרר, אז אולי תקנה באפל. בסוף קנה במואר, אבל לא משנה. מה זה קנה במואר? יש כאן, אתם רואים פה בשקף, את השטר מחירה, זה אותו שטר גם שאני מחזיק, שטר בעלות של אחותי היקרה, אוסי אסנת, וגיסי שרון, שקנו 500 דונם על הירח בשנת 98, במחיר של 180 שקלים. לדונם או בכלל? לא, בכלל, על ה-500. 500 דונם ב-180 שקלים. הוא אמר לי, מה יש לי להפסיד? מה אכפת לי? אז יוצא איזה 4 שקלים, יום אחד זה יהיה טוב. 4 שקלים לדונם או משהו? יום אחד זה יהיה טוב. עכשיו, מה הסיפור שעומד מאחורי זה? בחור אמריקאי בשם דניס הופ, הלך וקרא את החוקים, וראה שיש הסכם בין המדינות שאומר שלאף מדינה אסור לקחת בעלות על הירח. אין בעלות, אין חזקת בעלות למדינה. הוא קרא וקרא וקרא ואמר, אוקיי, אבל לא כתוב בשום מקום שלבן אדם אסור להחזיק אדמה על הירח, לאדם פרטי. הוא הלך, ניסח מכתב, על פי חוק, שלח מכתב לאום והצהיר, אני הבעלים של הירח ושל כל מערכת השמש. הוא לא שמע בחזרה, מבחינתו זה אושר, והוא התחיל למכור אדמות על הירח. ועד היום הוא מכר 100 מיליונים של דונמים על הירח, והנה, יש כאן תמונה עם האפשרות, אתה יכול להיות בעלים של אדמה, על מאדים, על יופיטר, על מה שאתה רוצה, על הירח, כמה שאתה רוצה. אתה רוצה שנקנה עכשיו בשותף? אתה רוצה לקנות? כן. אם אני לא אענה מזה, הילדים שלי יענו. זה יהיה נחמד אם אני אצליח להיכנס ללינק הזה. אבל בינתיים שוקי יספר לי עוד איזה דבר. דיברתי על טמפרטורות שונות, 120, פלוס 120 ומינוס 120. איפה ואיפה? אז ככה, כשהירח מקבל את קרינת השמש, כן. לירח אין אטמוספירה. לא כמו שאצלנו. מה זה אומר אין אטמוספירה? אין אוויר בירח, אין כלום. אקוסיסטם. אין שום דבר. למה? כי הגרביטציה שלו חלשה פי 6 מזו של כדור הארץ. הוא לא מסוגל להחזיק את האטמוספירה. כל מה שהיה עליו התנדף ונעלם. יש רק אדמה. אוקיי. והאדמה שלו היא כמו כדור הארץ, כי הירח למעשה נוצר מהתנגשות של אסטרואיד עצום בכדור הארץ בזמן ההיווצרות, וחלק מכדור הארץ פשוט נקרע ועף לחלל, וממשיך להקיף אותנו, ויצר את הירח.
אז האדמה שלו דומה מאוד לאדמה של כדור הארץ, ללא חומרים אורגניים, ללא גזים. ובגלל שאין לו אטמוספירה, אז כשהשמש מאירה עליו, קורנת עליו, הטמפרטורות מגיעות ל-120 עד 180 מעלות. צלזיוס. באזור המואר, כן. ובצד החשוך בדיוק הפוך, מינוס 150 מעלות. זה נורא. אבל אם הייתי היום מייעץ לגיסי, הייתי אומר לו, definitely תקנה בצד החשוך. שאל אותי למה? למה? כי האנושות שלנו עלולה לצעוד למקום לא טוב. כן. ואם יהיה פה פיצוץ גרעיני, ונצטרך להימלט לירח, ותיפלט קרינה רדיואקטיבית מכדור הארץ, אז הצד שמפנה את הגב לכדור הארץ, הוא מוגן מהקרינה. אז עדיף להיות שם, אם כבר. קשה לי אם להגיד הצלחת לברוח, שהרגעת אותי. קשה להגיד שהרגעת אותי. בוא נעשה ככה. אתה תבדוק אם הלינק הזה נפתח, ואנחנו נבצע רכישה של אדמה, איפה? על הירח או על מאדים או על איפה? אנחנו נבצע רכישה על הירח. על הירח. אני אקרא בינתיים שיר, בסדר? אפשר לראות את המילים על המסך, אני אקרא אותו פה ממש לפניכם, אליכם. שיר של דוד אבידן. לדעתי מעולם לא קראנו שיר שלו בתוכנית. דוד אבידן. הוא נקרא נחיתת לא אונס. הירח נחת, והיה לו כיוון נחיתה אחד, וכולם אמרו לו שאין מושחת ממנו בשמיים. אבל הוא התעלם, ממש כמו אז, בימים ההם, כשהיה עדיין גדול ומחמם פי שניים. אבל הם גינו, ואת שידוריו מינו, והודיעו בתוקף שלא יענו לרצונו לנחות. ולכן הוא חזר, להיות כמקודם מוזר, חציו לא מוכר, וחציו קר, וכולו הנחות. נכון? דוד אבידן, מעולם לא קראנו שיר שלו בתוכנית? הנה, צדק פואטי, קנית לנו? כן. הצלחת להיכנס? כן. אז הנה, אנחנו מה המחירים? רגע, מי שמתעניין ורוצה לראות, שיכתוב בגוגל לונר אמבסי, שגרירות הירח. לונר אמבסי. ובאותה שנה של 98, סוף שנות ה-90, הייתה נציגות גם לשגרירות הירח בישראל. הייתה נציגות בגבעתיים, לשגרירות הירח בישראל. ליד הטלסקופ? ועל התעודה הזאת חתום שגרירות הירח בישראל. 500 דונם לירח. אז כאן, באתר, כמו שאתם רואים, אפשר לקנות כל דבר בגלקסיה שלנו. יאללה, שוקי ביזנס. התוכנית אף נגמרת. ביזנס. יאללה. אתה רוצה לקנות? כן. אז בוא נקנה. יש לך כרטיס אשראי אליך? בוא נלך ל-Buy Moonland. כן. ואז אנחנו יכולים, היום, זה עולה, אם אנחנו רוצים באתר הנחיתה של אפולו, איפה שאפולו נחתה, אז... זה ירח פיתוח. זה $60 לאקר, שזה 4 דונם. אוקיי. מה שאומר שהגיס שלי עשה עסקה לא רעה, הוא הכפיל את הערך של מה שהוא קנה, פי 100 פלוס. אז בוא נקנה אחר כך בשקט אולי, נבחר בדיוק את הטריטוריה. כן. אבל בגדול, מי שרוצה... אבל אנחנו עושים את זה. גבירותיי ורבותיי, אתם יכולים להיות בטוחים שאנחנו נעשה את זה. אפשר גם לקנות $40 לאקר, ל4 דונם. למה? מיקום פחות טוב? מה? כן, זה העניין של מיקומים. איפה שאפולו נחתה, זה הכי יקר, כי זה היסטורי. אפולו נחתה, ביג דיל. אפולו נחתה. זה לא אומר מישהו נסע לירח זה לא אומר והלך עליו. שהחלליות הבאות ינחתו שם, כן? ברור שלא. בואו ניתן קצת מוזיקה. ואחר כך נענה על השאלה, האם יש מים על הירח? מים על הירח זה הנושא המדליק. כן. אז בואו נגן את מון ריבר. יאללה. מון וריבר, ואחר כך...
כמה יפה הוא מנגן. קצת מוזיקה. תראה לנו בבקשה את שני הכלים שניגנת להם עד עתה. הצופים והצופות שלנו כבר מכירים אותם, אבל תגיד לנו שביד שמאל שלך אתה מחזיק. אני מחזיק חצוצרה, חצוצרה רגילה. כן. חצוצרה, להלן חצוצרה. טרמפט. טרמפט. וביד ימין. וזה פלוגלהורן. גם אחותה הגדולה של החצוצרה, אותו דבר, אותה נגינה, אבל אם מסתכלים כאן, ההבדל בקוטר של הפעמונים ובקוטר של הצינורות, אוקיי. בקוטר של הצינורות, אז זה הבדל דרמטי, וההבדל הזה יוצר צליל שהוא יותר קרוב לכיוון הטרומבון. אם אתה יכול לנגן אותה פרזה בחצוצרה, ועוד בדיוק אותה פרזה אפילו סולם. לא אתה צריך, או אותה פרזה בפלוגלהורן. אגב, מה זה פלוגלהורן? זה כאילו חצוצרת או קרן כנף. כנף, כן. והפסנתר הזה כידוע נקרא פלוגל, נכון? כן. גם פה יש כנף. פה ברור לראות. למה פה קראו לזה פלוגל? האמת, תפסת אותי לא עד מוכן, הפעם לא יודע. הבאה של מוזיקה ומדע, אני מבקש תשובה לעניין. אני מאוהב בכלי הזה מאוד. אז יש משפט שאומר, once you go black, you never go back. Once you go flugel, you never go trumpet. לא, יש לחצוצרה יש יותר ברק, אז יש דברים שהם... אוקיי. בשניהם יש לך סאונד נפלא. תודה רבה. ותבורך, ואני מעדיף אותך בפלוגל. האם יש מים על הירח? אז האם יש מים על הירח? אז חוץ מאשר מון ריבר, האם יש ריברס על המון? זאת שאלה טובה, אבל זאת שאלה חשובה מאין כמוה, כי אם יש מים על הירח, זה יהיה הרבה יותר קל להתיישב שם בעתיד, לעשות שם דברים. כן. אז זאת שאלה שהמדע מנסה לענות עליה, ואחת התשובות המוקדמות, ב-2008, חללית הודית דווקא, צ'נדריאן 1, מה שהיא עשתה, התקרבה לקוטב הדרומי של הירח, והיא ירתה קליע לתוך הירח, לתוך אדמת הירח. הקליע הזה העלה ענן אבק עצום, ואמצעים ספקטרוסקופיים על החללית, הסתכלו על האבק וניתחו אותו. ואמרו, אופה, יש כאן משהו שהוא מזכיר משהו שבונה את המים. לקח שנה אחרי, ונאסא עשו את אותו דבר בגדול יותר. חללית של נאסא, שהיא ירתה הפעם פגז, לא קליע, פגז משמעותי, ואסטרונומים חובבים שישבו על כדור הארץ והסתכלו על הירח באותו עת, יכלו לראות את הפגיעה של הקליע הזה של נאסא. ומה שהם ניתחו את התוצאה, וראו שיש שם, לאלה שמבינים, אלה מאיתנו שמבינים טיפה מים, הידרוקסידים. מה זה? מולקולות שמכילות את ה-OH. מימן וחמצן. עכשיו, אנחנו יודעים כולנו שמים בנויים מ-H2O, כלומר שני מימנים וחמצן. ה-OH זה רק מימן אחד וחמצן, אבל אם יש את אבני הבניין שם על הירח, יכול להיות שפעם היו שם מים. אז אחר כך יצאה משלחת מרתקת של נאסא, בואינג 747, עם פתח כמו שאתם רואים פה, ובפתח הזה נמצא טלסקופ, שיודע לקלוט באינפרארד, באור אינפרה-אדום, והבואינג הזה הסתובב בגבהים מעל הגבהים שיש שרידים של ידי מים, ויכול היה להסתכל אל הירח במשך הרבה הקפות של כדור הארץ, וניתחו את הדאטה הזה. ב-2018 הגיעו למסקנה שיש מולקולות של מים על הירח. לא בצורה חופשית, כן. לא בצורה של מים, לא בצורה של קרח, אלא לחודים בתוך גרגרי קוורץ שעל הירח. עכשיו תשאל אותי, מה עושים גרגרי קוורץ על הירח? ואיך הגיעו לשם בכלל מים? אז כמובן שאנחנו יכולים עוד לדבר שעות רבות, אבל אמרנו, מים בצורתם הטבעית לא יכולים להתקיים על הירח, כי הטמפרטורה שם בכל רגע, מתישהו, כל נקודה על הירח תחשף לפלוס 150 מעלות. אז המים שיהיו ירתחו, העדים לא יכולים להיות מוחזקים ויברחו. אז איך בכל זאת הגיעו מים לירח? זאת שאלה מצוינת, תודה ששאלת אותי. כן. ולכאן בכלל אנחנו מגיעים למצב שבו המקור למים אצלנו על כדור הארץ, ובכלל במערכת השמש שלנו, התיאוריה אומרת שזה מגיע מכוכבי שביט, שמסתובבים בצד החיצוני של מערכת השמש, בחגורת קויפר. כמו שאתם רואים כאן, הכל מלא סלעי קרח. סלעים זה כוכבים קטנים, קילומטרים רבים של קרח.
והסלעים האלה מדי פעם מתנתקים מהחגורה, ויוצאים להסתובב במערכת, ואז אנחנו רואים אותם ככוכבי שביט. מה זה כוכב שביט? זה אותו כוכב שכשהוא עובר, הקרינה של השמש ממיסה לו את הזנב, ורואים את השובל מאחור. הנה הוא, כוכב השביט שלנו. עכשיו, הכוכבים האלה הם אלה שהתרסקו על כדור הארץ בימיו המוקדמים, והביאו את האוקיינוסים אלינו, והם אלה שהתרסקו על הירח, והביאו את המים אל הירח. וואו. אז, בזמן ההתרסקות, האימפקט היה כל כך חזק, שגרגרי החול נתחו, ולחדו בתוכם ככדורי זכוכית מיקרוסקופיים, מולקולות של מים. מדהים. ומשם יש לנו... בואו נראה שוב את רוני סומק, שהקליט במיוחד עבור התוכנית הזאת, שיר מתוך הספר שלו, אני לא יודע אם זה הרמס או כל כך הרבה אלוהים, והוא מתייחס גם כן לירח. הנה רוני סומק. סונטת חולי ירח, מתוך הספר הרמס. ירח בלונדיני, המציץ מחריץ התריס, רואה איך מתעברות אצבעותיי על כתב הברייל הנחקק בחשקת גופה. ניר, זוכר שאמרתי לך לזכור שאלה? תודה לרוני סומק. תודה לרוני. כן, אני זוכר את השאלה. בוא תשאל אותה. הנחיתה על הירח, 68, אמת או הפקה הוליוודית? הייתה או לא הייתה? הייתה או לא הייתה? זה גם שיר ירח נהדר. כמו כל דבר בעולם, כשנעשה איזשהו משהו, תמיד יגידו זה לא היה, זה כן היה, פייק ניוז, לא פייק ניוז. גם על הירח אותו דבר. יש שטוענים שלא הייתה בכלל, וזה הכל מבוים, והכל מפוברק, וזה נאסא וממשלת ארצות הברית, קונספירציה אחת גדולה, מעולם לא היה. ואחד הארגומנטים, אנחנו רואים פה בתמונה, הרי לירח אין אטמוספירה, אמרנו לפני דקה. אז איך יכול להיות שהדגל שאנחנו רואים על הירח מתנפנף? נכון. הרי אין רוח. נכון. הוא אמור היה מה? הוא אמור היה להיות דרדלה, מדולדל למטה. אז התשובה היא באותו זמן שהאסטרונאוטים נעצו אותו, הם היו צריכים לגלגל את המוט כדי להחדיר אותו לתוך האדמה, וזה מה שיצר את הגליות הזאת שאנחנו רואים. אוקיי, נגיד, מה עם הכוכבים? וכמו שאנחנו רואים כאן בתמונה, התמונה שצולמה לכאורה על פי הקונספירטורים מהירח, איך יכול להיות שאנחנו רואים שמיים שחורים לחלוטין? אין כוכבים, הרי דווקא על הירח אנחנו צריכים לראות שמיים עתירי כוכב, אין אטמוספירה שמפריעה. אז גם כאן התשובה היא שזה צולם במצלמות, והדיינמיק ריינג', התחום הדינמי של המצלמה הוא לא כמו התחום של העין, ולכן האור של הירח מונע את האפשרות לראות. אז בואו נלך למשהו שובב יותר. על כל דבר אנחנו אומרים, כן ירח, לא ירח, אז בואו נקרא לירח, כולה הירח של נייר, מה אתם עושים עניין? אתה מרשה לי לפני כן לקרוא שיר נהדר של אגי משעול קצר. אגי משעול, שעה עריצה. הטרקטור חוזר אל הסככה, אחריו הכלבים, אחריהם תיסגר הדלת, ידלק האור, יתכנסו הציפורים חזרה לתוך העץ, וחרציות השדה ישמטו עלי כותרת, יגישו ליבן אל הטל. כל מי שמרים עכשיו עיניו לשמיים, רואה אותו ירח. אגי משעול. ירח אמיתי או פייפרמון? זה אתה תחליט. אנחנו מתחילים עכשיו. 1, 2, 3, 4.
דוקטור שוקי וולפוס, היה לנו לעונג. כאמור זו תוכנית ראשונה מסדרה של תוכניות מוזיקה ומדע. אני מקווה שתתפנה ותוכל לבוא אלינו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ותמיד ניתן מוזיקה ומדע. מדע ומוזיקה. עד כאן תודה רבה לרוני סומק שהיה נדיב וקרא והצלם, ולאגי משעול ולדוד דוידן ולנתן אלתרמן ולכם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה על הצפייה. יהיה לכם שבוע נפלא. שמרו על עצמכם, תגידו דברים טובים, מחשבות טובות, על מנת שנוכל להתראות כאן בדיוק בעוד שבוע 10:30 בול כמו שעון. תודה שוקי וולפוס דוקטור, דרישת שלום לבר אילן, ולכם תודה רבה ולהתראות.